אה, הנה המצלמה הזאתי. שהיא תחשב להסתכל על המצלמה. כן. תחשב להסתכל עליי. אוקיי, הנה, בואו נתחיל מחדש. איזה כיף! איזה כיף! איזה כיף! איך אתה מחזיק את הראש טוב? איך אתה מחזיק את הראש טוב? לא ברור אם הוא צוחק או בוכה. לא ברור. הנה! כן, ימי. תן חיוך לאמא. היי. היי, יא סווידי. יא סווידי. מה, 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 מה.